סליחה, אפשר לשאול שאלה? כן, בשמחה. איך אפשר לעזור? אתה יודע מה השעה עכשיו? כן, רגע, אני אסתכל בשעון שלי. תודה רבה. הטלפון שלי נחבא פתאום. זה קורה לי לפעמים גם כן. אני צריכה לדעת אם אני מאחרת לפגישה. ברור, השעה עכשיו 5:20. 5:20? תודה, הפגישה שלי ב5:30. אז יש לך עוד 10 דקות בערך? נהדר, זה מספיק זמן ללכת לאט. הפגישה פה ברחוב יהודה, נכון? כן, בבית הקפה ליד הכיכר. את אוהבת את המקום הזה? כן, מאוד. האוכל שם טעים. אני תמיד לוקח קפה קטן שם. אולי אקנה גם קפה לפני הפגישה. רעיון טוב. יש להם גם עוגות טריות. איזה עוגה אתה ממליץ לקחת? אני אוהב את העוגת שוקולד שלהם. מעולה, אני אנסה את זה היום. שמחתי לעזור. תודה שוב, איך קוראים לך? שמי דוד, ולך? אני מרים, נעים להכיר דוד. גם לי נעים מרים. אולי ניפגש שוב בבית הקפה. בכיף, אני פה הרבה. אני מאחרת לך המשך יום נעים. גם לך. בהצלחה בפגישה. תודה, להתראות דוד. להתראות מרים. היי מרים, את מכירה את המסעדה החדשה ברחוב הראשי? שלום דניאל, כן, שמעתי עליה, אבל עוד לא ניסיתי. אני מתלבט אם ללכת לשם. זה נראה נחמד מבחוץ. נכון, גם אני הסתכלתי על התפריט בחלון. ראיתי שיש להם הרבה מנות טבעוניות. זה טוב, כי אני מנסה לאכול פחות בשר. שמועה אומרת שהשף שם הגיע מתל אביב. באמת? אז אולי האוכל שם יהיה ממש טעים. ראית את המחירים? זה יקר או סביר? בדקתי תמונות בגוגל, נראה שהכל לא יקר מדי. אני אוהבת מסעדות לא יקרות, במיוחד בעיר. יש שם גם קינוחים? אני מת על עוגת גבינה. כן, כתוב שיש להם עוגת גבינה מפריז. עוגה מפריז? מעניין. בא לי לנסות. אני לא יודעת אם הם נותנים גם ארוחות בוקר. למה שלא מסתכל באתר שלהם? רעיון טוב, אולי נוכל להזמין מקום מראש. אני חושש שיהיה רועש או מלא אנשים. אפשר ללכת מוקדם, לפני שהמסעדה מתמלאת. נשמע הגיוני. את רוצה לנסות מחר בערב? כן, מתאים לי. אני מקווה שיהיה מקום פנוי. אם לא, יש תמיד את בית הקפה ליד הפינה. נכון, שם האוכל גם טעים, אבל אין שם הרבה אופציות. אני אוהבת לנסות מקומות חדשים בעיר. גם אני. אולי נמצא מסעדת אהובה חדשה? אתה יודע מישהו שכבר אכל שם? כן, רוני מהמשרד אמר שהיה טעים מאוד. איזה כיף, אז זה נשמע מבטיח באמת. בואי נפגש ב7 ליד הכניסה למסעדה. מעולה, אני אביא מצב רוח טוב ותיאבון. אני אדאג לשולחן ונפגוש שם. סגור, מחכה כבר לראות מה נזמין. אני מקווה שנהנה ונמצא מקום חדש אהוב. שלום דני, נכון שאתה אוהב את הפלייליסט החדש שלי? כן רוני, אני שומע אותו כמעט כל יום. איזה שיר מהפלייליסט אתה הכי אוהב? אני אוהב במיוחד את השיר הראשון של עידן רייכל. גם אני, המנגינה שלו מאוד נעימה. אתה שם לב שיש שם הרבה שירים בעברית? כן, שמתי לב. זה עושה לי חשק לשיר גם. את בוחרת את השירים לבד? כן, אני בוחרת בעצמי. אני אוהבת מוזיקה מגוונת. אני אוהב שהפלייליסט שלך מחזק את מצב הרוח. תודה, כיף לשמוע. איזה ז'אנר אתה הכי אוהב? אני אוהב פופ, אבל גם רוק ישראלי טוב לי. אני יכולה להוסיף עוד שירים אם תרצה. איזה רעיון טוב. אולי תוסיפי שירים של הדג נחש? מצוין, אני אוהבת גם אותם. הם עושים שמח. אתה זוכר מתי שמעת את הפלייליסט בפעם הראשונה? כן, היה זה כשישבנו יחד כאן בסלון. הרגשתי אז ממש נינוח. נכון, היה ערב רגוע וכיף באותו יום. יש משהו בפלייליסט שלך? הוא מיוחד. אתה רוצה אולי שננגן אותו עכשיו? כן, בשמחה. אני אוהב להאזין איתך. אולי נרקוד קצת יחד. זה תמיד משמח.
בשמחה, אני אוהב לזוז קצת בסלון. איזה שיר מתאים להתחיל איתו לדעתך? אולי נתחיל עם שיר איתי של מירי מסיקה? רעיון מעולה, אני שמה אותו עכשיו. הפלייליסט שלך באמת מוסיף צבע לחיים. תודה דני, אתה יודע להעריך מוזיקה טובה. ביחד, לנו טוב. עם פלייליסט טוב וספה נוחה. נכון, תודה על השיחה הנעימה והשיתוף. בשמחה רוני, נשמע עוד שיר יחד? בהחלט. בוא נקשיב ותספר לי איזה אתה הכי אוהב. שלום, מתנה? הזמן שולחן היום? כן, אני דנה. ואתה דוד, נכון? נכון. יש בעיה עם ההזמנה שלנו? נראה שכן. אמרו לי שאין שולחן לשניים בשם דנה. מוזר. את בטוחה שהזמנת להיום? כן, אפילו קיבלתי אישור במייל. אולי שמרו את השולחן בשם אחר? אולי, אני אבדוק עם המלצרית. סליחה, שמרתם שולחן על שם דנה? או אולי על שם דוד? המלצרית בודקת ברשימה שלה. היא אומרת שאין דנה ואין דוד. מוזר מאוד. ניסית לחפש בדואר האלקטרוני? כן, תראה, הנה ההודעה מהקפה. כתוב כאן יום חמישי, 19:00. זה עכשיו. נכון, והכתובת מתאימה לקפה הזה. אז אולי זו פשוט טעות במחשב שלהם. יכול להיות. אני אשאל שוב בנימוס. סליחה, יש לכם בעיה אולי במחשב? או שאולי זה רשום ללא שם בכלל. המלצרית מחפשת שוב. בינתיים נחכה. כן, לא נורא. תמיד אפשר לחכות כמה דקות. יש לך רעיון מה לעשות אם אין לנו שולחן? אפשר לשאול אם יש שולחן פנוי אחר. רעיון טוב. אולי נשב בחוץ. אני לא מתנגד. היום מזג האוויר נחמד. המלצרית חוזרת. אולי יש חדשות טובות. היא מצאה הזמנה על שם דניאל, בטעות. דניאל? זה בטח טעות בהקלדה. טוב שישבנו יחד וחיכינו. נכון, עכשיו הכל בסדר. תודה על הסבלנות. גם לך, דוד. בוא ניכנס לשבת. שלום, דני. איך היה היום שלך? היי ענת, היום היה טוב. ואני זוכר את הדרך לפארק. ברור, אנחנו הולכים פה כמעט כל שבוע. כן, אני כבר לא צריך מפה בשביל המסלול הזה. גם אני לא. הכל נראה כל כך מוכר. את זוכרת איפה לפנות אחרי הגשר? כן, צריך לפנות שמאלה אחרי הגשר הקטן. שם יש את העץ הגדול, שתמיד אנחנו חולפים לידו. נכון, ותמיד יש שם פרחים באביב. אחר כך עוברים ליד הספסלים הירוקים. אני אוהבת לעצור שם לפעמים ולנוח. כן, בפעם האחרונה ישבנו שם ודיברנו הרבה. אחרי הספסלים ממשיך השביל עד לאגם. אני זוכר שהיינו באגם וראינו ברווזים. הילדים תמיד אוהבים להאכיל את הברווזים שם. נכון, והדרך חזרה יותר קצרה לדעתי. אתה צודק, כי היא ישרה, ואין כמעט פניות. האם אתה חושב שנעשה את המסלול גם בשבת? כן, אני חושב שזה רעיון מצוין. אולי נביא גם קפה ונתיישב שוב ליד האגם. נהדר. אפשר גם להביא עוגיות. הטיול הזה תמיד עושה לי מצב רוח טוב. אנחנו כבר יודעים כל אבן בשביל. לפעמים אני חושב שאפשר ללכת עם עיניים עצומות. אבל עדיף להשאיר את העיניים פקוחות, דני. נכון, אני לא רוצה להתקל באופניים. אתה זוכר את הפעם ההיא שכמעט נפלתי? כן, כולן צחקו, וגם את. בסוף תמיד נחמד כאן, לא משנה כמה פעמים באים. אני מסכים, המקום הזה מרגיש ממש כמו בית קטן. אז נדבר בשבת בבוקר? ניפגש כאן? בשמחה ענת, מתראה כאן ליד הכניסה. שלום יעל, איך היה לך למצוא את המקום הזה? שלום דני, המקום ממש חמוד, אבל יקר קצת. גם אני חושב ככה. ראית את המחירים בתפריט? כן, הקפה כאן עולה 20 שקלים, זה המון. פוך קטן בתל אביב בדרך כלל עולה 10 שקל. כאן אפילו העוגה יקרה יותר ממקומות אחרים. נכון, הזמנתי עוגת שוקולד והיא עלתה 30 שקל. את באמת אוהבת עוגה.
אבל זה מחיר גבוה. אני אוהבת, אבל לא כל יום אני משלמת כל כך הרבה. נראה לי שקצת הגזימו כאן עם המחירים. אולי כי המקום חדש, הוא מעוצב יפה? כן, זה מקום נחמד, יש פה אווירה רגועה. אבל בסוף באים בשביל הקפה, לא בשביל העיצוב. אני מסכימה איתך, אני רק רציתי לשבת בנחת. אבל אם זה ככה, אולי לא נבוא לכאן עוד פעם. יש בית קפה קטן ליד כיכר דיזינגוף, יותר זול. אני מכירה, יש שם פוקצ'ה טעימה וקפה טוב. בפעם הבאה נלך לשם. כאן זו חוויה חד פעמית. מסכים. מה את אומרת על השירות כאן? השירות בסדר, המלצרית הייתה נחמדה. נכון, אבל חיכינו די הרבה לקפה שלנו. יש עומס היום, אולי בשביל זה. אני רואה הרבה אנשים באים לפה לצלם. כן, המקום פופולרי באינסטגרם. יש פה אור יפה, אז זה מושך אנשים. אבל קפה טוב חשוב יותר מתמונות יפות. ברור, אני ממש אוהבת קפה טוב בבוקר. אתה רוצה להזמין עוד משהו, או נלך? לא, הספיק לי להיום. נלך אחר כך למקום אחר. אז נסיים את הקפה ונצא לטייל קצת? כן, נשמע מצוין. תודה שהצעתי לבוא לפה. בכיף, תמיד כיף איתך, גם עם הקפה יקר. בוקר טוב דוד, איך ישנת הלילה? בוקר טוב מיכל, ישנתי מצוין, תודה. ואת? גם אני ישנתי טוב. אני אוהבת את הבוקר במטבח. נכון, האור נעים מאוד עכשיו. יש לך הרגל מיוחד בבוקר? כן, כל בוקר אני שותה קפה שחור חזק. אני לא מתחיל את היום בלי כוס קפה. גם אני אוהבת קפה, אבל אני מתחילה עם תה. אני מכינה תה ירוק עם קצת דבש. טעים. למה דווקא תה ירוק? אני מרגישה שזה נותן לי אנרגיה ליום. אני תמיד אוכל עוגיה קטנה ליד הקפה. איזה עוגיה אתה הכי אוהב? עוגיות חמאה כמו שסבתא שלי הייתה עושה. איזה כיף, אני אוהבת ביסקוויטים פשוטים. מיכל, את יושבת כל בוקר באותו מקום? כן, ליד החלון. אני אוהבת לראות את הרחוב. אני תמיד יושב ליד השיש. ככה, קרוב לקומקום. אתה שותה את הקפה שלך במהירות או לאט? לאט מאוד. אני אוהב ליהנות מהשקט בבוקר. גם אני אוהבת שקט. לפעמים אני קוראת עיתון. באיזה עיתון את קוראת? בדרך כלל ידיעות אחרונות, אבל לפעמים חדשות באינטרנט. אני בודק רק את מזג האוויר בפלאפון בבוקר. היום יהיה חם, נכון? כן, שמעתי שיהיה 28 מעלות. אוהב ימים חמים? אני מעדיף מזג אוויר קריר דווקא. אני אוהבת ימים חמימים. אפשר לפתוח חלון. נכון, יש רוח נעימה בבוקר לפעמים. האם אתה מקשיב למוזיקה בבוקר? לפעמים מוזיקה שקטה. משהו רגוע. גם אני אוהבת מוזיקה נעימה כשאני שותה תה. שלום יעל. את זוכרת את המסיבה אצל דניאל? שלום דוד. ברור שאני זוכרת. זה היה ערב נהדר. היו שם כל כך הרבה חברים טובים. נכון, וגם האוכל היה ממש טעים. אני מאוד אהבתי את העוגה שדניאל הכין. זו הייתה עוגת שוקולד, נכון? בדיוק. היה לי כיף לשיר עם כולם. כן, שרנו שירים ישנים וכולם רקדו. אני זוכר שליאת סיפרה בדיחה מצחיקה. צחקתי כל כך, כמעט נפלה לי הכוס מהיד. הצלחת לתפוס אותה בזמן? כן, למזלי, אחרת היה בלגן על הרצפה. יונתן צילם הרבה תמונות באותו ערב. יש לי כמה תמונות מהמסיבה בטלפון שלי. אפשר לראות? אשמח להיזכר. כמובן, הנה תמונה של כולם מחייכים. וואו, לא שמתי לב שכולם עם כובעים צבעוניים. זו הייתה הפתעה. מישהי הביאה כובעים לכולם. נראה שציפי נהנתה במיוחד באותו ערב. נכון, היא רקדה כל הערב עם תומר. המוזיקה הייתה שמחה מאוד. הבאתי דיסק של שירים ישראלים. אני אוהב את השיר של עידן רייכל. גם אני, שרנו אותו יחד במטבח. בסוף המסיבה שתינו קפה ודיברנו הרבה. אלה רגעים שאני אוהבת במיוחד. אני מקווה
שתהיה לנו עוד מסיבה כזו. בהחלט, צריך להציע לדניאל לארגן אחת בקרוב. רעיון מעולה. אולי נעשה אותה אצלי הפעם. כן, הבית שלך מתאים למסיבות. אז נדבר עם החברים ונחליט יחד. אני כבר מחכה. יהיה שוב כיף לכולם. שלום דניאל, איך אתה היום? שלום אירנה, אני מרגיש טוב, ואת? מצוין, תודה. מזג האוויר נעים היום. נכון, זה יום מושלם להליכה בטבע. אתה אוהב לטייל בפארק הזה? מאוד. אני בא לכאן כמעט כל סוף שבוע. באמת? אני גם אוהבת להסתובב כאן. הריח של העצים כל כך מרגיע. נכון, והציפורים שרות יפה. יש כאן שבילים נחמדים ליד הנהר. ראית את הספסל ליד המים? כן, אני אוהב לשבת שם ולקרוא ספר. גם אני. לפעמים אני מביאה קפה. רעיון טוב. לשתות קפה בטבע זה כיף. אני אוהבת לשמוע את כל המים. הנהר זורם בשקט ומרגיע מאוד. פגשת כאן לפעמים מכרים? פעמים כן, כולם כאן נחמדים. אני בדרך כלל באה לבד, אבל זה כיף. האם את רואה לפעמים ברווזים על הנהר? כן, יש כאן הרבה ברווזים יפים. אני מצלמת אותם בטלפון שלי. איזה יופי, אשמח לראות תמונה מתישהו. בשמחה, דניאל. יש לי הרבה תמונות. את אוהבת גם ללכת ביער ליד הפארק? כן, אבל לפעמים חושך שם. נכון, בערב כדאי להיות רק ליד הנהר. אני אוהבת את השקיעה פה. היא שקיעה צבעונית מאוד בשמיים. האם אתה בא לכאן גם בחורף? כן, אבל אני לובש מעיל עבה. אני אוהבת ללכת פה כל השנה. גם אני. זה מקום נפלא ורגוע. שלום, מה שלומך היום? שלום, אני בסדר, תודה. מה שלומך? אני מרגיש טוב. חשבתי על משהו מעניין. באמת? מה זה? אני רוצה לנסות פעילות חדשה בקרוב. איזה פעילות? נשמע מסקרן. חשבתי אולי על שיעור בישול. אני לא יודע לבשל טוב ורוצה ללמוד. רעיון נהדר. גם אני אוהבת לבשל. אף פעם לא למדתי בשיעור מקצועי. אפשר למצוא סדנה בתל אביב. כן, שמעתי שיש שם סדנאות מצוינות. אני אוהב אוכל איטלקי במיוחד. אני מעדיפה אוכל אסיאתי, אבל אשמח לנסות. איזו מנה את הכי רוצה ללמוד להכין? פסטה טריה. זה תמיד נראה כיף. אני רוצה להכין ריזוטו אמיתי. וואו, זה נשמע טעים. כן, אחר כך נוכל לאכול יחד. נשמע מצוין. אולי נזמין גם חברים. רעיון טוב. זה יהיה הרבה יותר שמח. אתה חושב שיהיה קשה לנו ללמוד? אני חושב שלא. המורה בטוח יעזור. אני מקווה שלא נשרוף את האוכל. גם אני. זה יכול להיות משעשע. אולי אחר כך נלך יחד לבית קפה? כן, אני אוהב קפה טוב אחרי בישול. מעולה, אני כבר מתרגשת לנסות. גם אני. מתי נרשם הסדנה? אפשר לבדוק היום באינטרנט. מעולה. נערוך חיפוש ונרשם יחד. איזה כיף, תודה על הרעיון. בכיף, יהיה לנו חוויה מיוחדת.